בוא נראה. יאללה, בייסיק, נכון? מה זה? What the fuck? כמה אנשים? או שזה לא אנשים, בורדים, אני לא יודע מה זה. וזה נראה מאוד מוזר. למה שיהיה קיים משחק כזה? בכנות. איך השיתוף הסקיל, אתה יודע. לא, אתה תראה אחר כך. What the fuck? What the fuck? מה אוי הולך זה. כאן לעזאזל? למה יש כאן כל כך הרבה מהם? או וואו, זה עושה סחרחורת. עושה סחרחורת. חלק יוצאים מהשורה בכלל. אה, לא, רגע, לא, what the fuck? מה הולך כאן? פשוט שיירה של... שאני לא יודע מה האמת. פשוט לא יודע למה. רגע, בואנה, לאן נכנסתם? יש כאן עוד מעבר! או, וואו, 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 וואו. זה צונאמי של שמות. זה פשוט צונאמי ענק של שמות. ולמה זה כזה מש... מה זה המשחק הזה לעזאזל? תן אלה, בוא נאמר. חבר'ה, על מי אתם מהמרים? תרשמו לך. קדימה, קדימה, תנצח אותם. תן להם בראש. קוויק. קוויק. אני אקח קוויק. לא, קוויק מקום שלישי. ועדר שלם, אוש, או ממא, או פאפה, או סבא. אין יא, זה פשוט... לא שואל. גשם נופל! אוי לא, ארבעה. אוי ואבוי, או וואו, או וואו, הם התרבו. חבר'ה, הם התרבו. That's enough slices. גשם נופל. קדימה חבר'ה תיפלו. בואי נראה, תגיד שהם FK, אני אהרוג אותם. הם פאקינג FK! רגע, הכדורים מסתדרים ב... אה, אוקיי, יופי, אחד ירד. בצורה של... לב? איך הכדור זז? למה הוא זז? למה קיים משחק כזה? עוד אחד נפל. קדימה, תרד. תרד. לרדת. לרדת. לרדת.